תראו את הדבר הזה. המצאה מדליקה. המצאה מדליקה עם עתיד גדול. זה שעון, אוקיי? זאת אומרת, במובן הזה ששמים את זה על פרק היד, עונדים את זה. למי זה מיועד? זה מיועד לילדים, לקשישים, לחולים כרוניים, לכאלה שחוששים לעזוב את הבית או מפחדים להישאר בבית לבד. כי מה? תכף תשמעי. אנחנו אומרים בוקר טוב עכשיו לאופר עצמון, מנהל הפיתוח העסקי בתדירן LifeCare. בוקר טוב. למה יש לכם שם אנגלי? שם בינלאומי. אוקיי. טוב, זה מה שאתם פיתחתם. זה מה שאנחנו פיתחנו. אוקיי, קודם כל תעבור איתי על הכפתורים. כל כפתור מה עושה, אם המצלמה תתקרב, אז נוכל לדעת על מה אתה מדבר גם. יש לנו 3 כפתורים עליונים שאפשר לתכנת אותם לחייג מספרים. זאת אומרת, אם הבן אדם במצוקה לוחץ על הצהוב, מה קורה? אם הוא תכנת את זה לתכנן, להתקשר לאחד ההורים, או לרופא, או לקרוב משפחה, המכשיר יתקשר באופן אוטומטי. למספר טלפון מסוים. למספר מסוים. זאת אומרת, יש פה מכשיר טלפון קטן בעצם. יש פה למעשה מכשיר טלפון לכל דבר, שמשולב עם לחצן מצוקה. והכפתור הוורוד, הסגול? הכתום, אפשר לתכנת אותו להתקשר למוקד. השירות בארץ יינתן על ידי חברת מדליין, שמפעילה מוקד רפואי עם רופא 24 שעות ביממה. והוורוד, והכפתור השלישי? אלה 3 כפתורים שאפשר לתכנת אותם. הבנתי. אוקיי, אחד נניח לטלפון, אחד ל-SMS, אחד למוקד. ואחד שיעשה קפה. עכשיו, שאני אבין, אם זה מתקשר לבן אדם שמתקשר אליו, לכאן הוא מדבר בעצם? יש פה למעשה דיבורית בתוך המכשיר, כך שלא צריך אפילו לקרב אותו לאוזן. בוא נעשה ניסיון. על היד, או על הצוואר, כמו המכשיר הזה. אתה תכנת את זה, ואגב אפשר לתכנת את זה במכשיר, אפשר לתכנת את זה דרך האינטרנט. אפשר לתכנת דרך האינטרנט. מחכה אני לטלפון. עכשיו, אתה במצוקה ואתה לוחץ על הכפתור? אוקיי, הוא מחייג אליי. הנה, בבקשה. אוקיי. בבקשה. לא. עכשיו אנחנו יכולים לדבר, להגיד בוקר טוב. אני שמעת אותו. אוקיי, אני טוב, כי אתם קרובים, נו, אתם קרובים. כן, נחמד. לא צריך להחזיק את המכשיר. זה טוב כי זה על היד ולא שוכחים. נכון. אפשר לתכנת את המכשיר כאשר מתקשרים אליו שיענה באופן אוטומטי. לא רק אנשים שמשתמשים בו רוצים להתקשר לקרוביהם, אלא לפעמים הקרובים רוצים להתקשר לילדים או להורים. עכשיו הוא שולח אליך SMS. עכשיו הוא גם שולח SMS. המכשיר מתוכנת ככה שהוא עושה רידייל. אני חושבת את זה שעיתונאים באזורי קרבות צריכים את זה כדי להתקשר ישירות למערכת. יש לי שאלה משונה. כן. יש בטלפון הזה, אפשר ללחוץ על כפתור אחד וזה יצלצל. נכון. השאלה היא לא משונה, היא שאלה טובה מאוד. למה צריך את השעון? הבעיה עם הטלפונים הרגילים, שאנשים לפעמים שוכחים אותם, זה לא נמצא איתם בזמן המצוקה. ואחת הבעיות עם אנשים מבוגרים וגם עם ילדים... די כבר, אתה מוכן להגיד לו שיפסיק? הכל בסדר, תודה רבה. כן. שהם לא תמיד שולטים במכשירים האלה. לנו המכשירים האלה נראים... אוקיי. מאוד טבעיים ופשוטים לשימוש, אבל אנשים מבוגרים שוכחים אותם בבית, שוכחים לטעון את הבטריה. קצת מפחדים להשתמש אולי. להשתמש בהם. יש לנו אחת התכונות של המכשיר, כאשר הסוללה חלשה, נשלח SMS באופן אוטומטי למוקד, והמוקד יכול להתקשר אל המשתמש ולהסביר לו וגם להדריך אותו איך לטעון את הסוללה. הדור הבא של זה, עוד 2-3 לדעתי, יהיה כבר עם GPS. זאת אומרת, לנווט את הדרך למטבח. לא, כל ההודעות האלה שאת שומעת בכלי התקשורת, המשטרה מבקשת את עזרת הציבור, חולה אלצהיימר וככה וזה, זה מדהים. אבל השאלה אם חולה אלצהיימר יבין מה יש לו על היד. זה יהיה לו על היד. שאלה, אופר עצמון. אנחנו כבר עובדים על הגרסה עם ה-GPS, והיא תהיה במהלך השנה. כמה עולה? הרבה כסף. הוא לקח אוויר. הרבה כסף? הרבה? כל דבר עולה כסף, אנחנו עדיין לא יודעים מה יהיה המחיר כאשר יינתן השירות בארץ. אין סיבה שזה יהיה הרבה כסף. נכון. אין סיבה. צריך לעשות פטנט, להשתיל את זה מתחת לאור לחולים, אם אתה רוצה לאתר אותם. זאת אומרת, זה כבר הדור הרביעי. אני מבטיח שהמחיר יהיה שווה לכל נפש, וכל אחד יוכל זה תשובה יותר טובה. מתקשר מהשן. לילד, ילדה או לקרובים משפחה. אוקיי, תודה רבה לך. תודה רבה, אנחנו חוזרים למשחק שלנו, ידעת נסעת.